הנער בנימין אחי מאיר שנרצח בידי מחבלים ביום שישי ובא היום למנוחות בבית העלמין בהר המנוחות בירושלים. כמה לב היית ביני, כמה לב. תמיד חשבת על אחרים, תמיד לקחת את כולם בחשבון, דאגת לא להעליב אף אחד, אפילו לא בצחוק. לא יכולת לסבול שיש דברים שאתה צריך לעשות אם אתה לא באמת מחובר בלב. חיפשת את הלב. בבקשה, אבא, תגאל אותנו ברחמים, ברחמים. בנימין בן ה-14 נעדר ביום שישי, לאחר שיצא לראות את הצאן. גופתו של בנימין נמצא אתמול באזור המאחז מלאכי השלום, בבנימין, כשעליו סימני אלימות קשים. בני היקר, רצחו אותך שכל המונחה, שרצית בכל לבך ליישב את הארץ. אל תדאג בני, לא אעבור על זה בשתיקה. בני אהוב, אתה באמת ילד יקר. נזכור אותך תמיד ונתייגע כל החיים. אחי אהוב, השם יקום נמך. בני המשפחה סיפרו על נער טוב לב שהלך בעקבות משאלותיו ואהב להעניק לסביבתו. הגבורה שכל כך אפיינה אותך ביום יום היא גם אותה גבורה בינילה, אותה גבורה שליוותה אותך ביומך האחרון. קמת כמו אריה, כמו אריה מרבצו באותו בוקר, לראות את הצאן שכה אהבת, ונלחמת, ונלחמת בגבורה. גיבור שלי, למען ארצך, עמך ותורתך. יהי זכרו ברוך.